ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש, אנחנו השבת בעזר השם, יתברך, נקרא פרשת תרומה. אנחנו עכשיו חודש אדר בקרוב. כשנכנס אדר מרבים בשמחה, הרב היה אומר, מה זה משנכנס אדר? מי המולד? מי שבת מברכים? מי ההתחלה? לא רק ראש חודש, כבר מההתחלה. למה? כי בזכות השמחה ניצחנו. שכולם חושבים שהשמחה בפורים הייתה אחרי שניצחנו את כל אויבי ישראל, 75,000, אחרי שניטלו 10 בני המן. אבל באמת, אם תסתכלו במגילה, תראו שזה לפני. הקדימה השמחה את הניצחון. אז גם עכשיו אנחנו צריכים לשמוח, להיות מאמינים, להיות בטוחים שהקדוש ברוך הוא יעשה חסד לעם ישראל. יעשה החודש הזה הרבה ניסים לעם ישראל. יפיל את כל אויבינו לישראל הלא יעלה. וכן יהי רצון ונאמר אמן. חכמינו אמרו, מי שנכנס אדר, משמיעים על השקלים. באחד מהאדר משמיעים על השקלים. מה זאת אומרת? יש הלכה שאומרת שבחודש ניסן מתחילים להביא קורבנות לבית המקדש, אוקטורט, או לא משנה, כל דבר שעושים בבית המקדש, מתבואה חדשה. מתרומה חדשה. דהיינו, אם תרמת השנה שעברה, אי אפשר להקריב מזה יותר את הקורבן תמיד, ואת הקורבן מוסף, וכדומה. לא? מה ששנה שעברה תרמת, זה נשאר לשנה שעברה. אתה צריך להתחדש. כל שנה המקדש יש לו מדרגה חדשה, כל שנה. ולכן גם התרומות חדשות, עם התעוררות חדשה, עם שמחה חדשה, עם אהבה חדשה. אז אנחנו באחד באדר משמיעים על השקלים, כדי שעד אחד בניסן כבר השקלים יגיעו לבית המקדש, ומתוכם התחילו להקריב את הקורבנות החדשות. וההתחדשות הזאת היא כי בחודש ניסן זה ראש חודשים, והאדמה מתחדשת, אז הכל מתחדש, גם אנחנו מתחדשים, השמיים החדשים, הארץ החדשה. זו הסיבה שגם בתשרי אנחנו עושים חנוכה חדשה למשכן, למקדש. הרי כמו שכולנו יודעים שבחנוכת המקדש היה 7 ימי מילואים, וביום השמיני היה חנוכת המשכן, נכון? בימי משה רבנו. אומרת הגמרא, כל שנה בחודש תשרי, לפני יום כיפור, יש 7 ימי מילואים לכהן גדול. כמו 7 ימי מילואים, אותו דבר. למה? תגיד, פעם אחת עשינו חנוכת משכן. למה כל שנה מחדש? כי כל שנה המקדש מתחדש. פעם בתשרי, פעם בניסן. כמו שנה חדשה, אנחנו מתחדשים, המקדש מתחדש. ההתחדשות מתחילה עכשיו באלף אדר, באחד ויש כוח מיוחד בהתחדשות הזאת, שמביאה מאוד ברכה. מביאה ברכה, מביאה חיים. איך הפסוק אומר? כי תישא את ראש בני ישראל לפקודיהם, ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם, ולא יהיה בהם נגף לפקוד אותם. יש כוח בשקלים האלה, במחצית השקל, לעצור מגפה. ככה, זה כוח מיוחד. ולא יהיה בנגף לפקוד אותם. וכך היה אצל דוד המלך. כשבימי דוד, לא עלינו, הייתה מגפה. אז מה עושה דוד המלך? לוקח מעם ישראל, מכל שבט, 50 שקלים, ומכולם יחד 600 שקלים, והוא קונה את הגורן ארוונה היבוסי, קונה אותו. גורן ארוונה היבוסי זה מה שנקרא היום הר הבית. כן? הוא קונה אותו בסך הכל ב-600 שקלי זהב, שזה הרבה מאוד כסף. אבל הוא לא קונה רק מקום קטן, הוא קונה את כל האזור,
והוא משתף את כל העם ישראל בקנייה הזאת, ואז נעצרת המגפה מעל עם ישראל. גם משה רבנו אותו דבר, לוקח את מחצית השקל שעם ישראל תורם, ומה הוא עושה איתה? הוא לוקח אותה ועושה ממנה יסוד למשכן. כל האדנים שעליהם היו עומדים, הארזים, עצי השיטים, שהיו הקירות והמחיצות של המשכן, היו עומדים על אדני כסף שהיו למעשה עשויים מאותה מחצית שקל שכל אחד ואחד מישראל תרם. חכמינו אמרו שהמחצית השקל הזה עוצרת מגפות. ככה גם היה בימי מרדכי ואסתר, שהמן שוקל 10,000 כיכר כסף להביא לגנזי המלך, ואומרת הגמרא, למה אמרה תורה באחד באדר משמים על השקלים? כדי שיקדימו שקליהם לשקליו. השקלים של עם ישראל שהוא אוסף מחצית השקל, יקדימו את השקלים של המן, לא רק באותה שנה, לא רק אז, בימי המן ההוא, אלא יש המן בכל דור, גם בדורנו לצערנו, והדרך לעצור אותו, זה במחצית השקל. לכן אנחנו נותנים את מחצית השקל שהם משמיעים אותו לפני פורים. בדרך כלל בתענית אסתר, אבל זה לא משנה. מתי שנותנים אותו? כי יש לזה כוח לעצור את את המגיפה שלו, את המחשבות לעבדנו. ולצערנו, אנחנו יודעים שגם היום אנחנו יושבים פה עכשיו, ובדרום, החיזבאללה, ימח שמם וזכרם, יורים טילים על תושבי הדרום. מה? הג'יהאד האסלאמי. כל ה... והכל זה כסף איראני, כולנו יודעים. ואלה כל מכריזים, השכם והערם, כבו אמן בשעתו, שהם רוצים להשמיד, להרוג, לאבד, לשטח, כל מיני מילים יש להם אלה. למחוק. ממש אמן. המן, המן, אלה האמנים אלה, המן. המן יש בכל דור ודור, עומדים עלינו לחלוטנו. והקדוש ברוך הוא מצאנו מידם. והדרך היא באותו מחצית שקל. שהיום זה כסף קטן. מישהו עשה חשבון, אומרים שערך הכסף בלי מע"מ זה 21 שקל, עם מע"מ זה משהו כמו 24 שקל. תעגלו למעלה, תעשו 25 שקלים, תרגישו טוב. יש לנו יותר מדי המנים בזמן האחרון. את ההוא, את ההוא, את ההוא, את ההוא. צריכים להתפלל טוב שאנחנו ננצל מהם. אז באמת, אנחנו להקדים שקליהם לשקליו, הכל בשביל לעצור את ה... אנחנו יודעים שמי שקראנו בהפטרה בשבת, שיואש, היה אחרי עתליה, עתליה המרשעת כתוב עליה, שהיא מתמת את ירושלים, והיא הורגת כל זרע המלוכה כדי לשלוט, עד שמצליחים, מחביאים את יואש בתוך בית המקדש, והוא יוצא משם, מוציאים אותו ומורידים אותה, והוא אוסף מחצית השקל מעם ישראל, ושם כתוב דבר מעניין, ויכרות להם ברית, וישבע אותם לבית השם. יהוידע שמכתיר את יואש, קוראת ברית לעם ישראל. למה אני מזכיר את זה? כי גם בימי יושיהו היה אותו דבר. יושיהו, כמה שנים אחר כך, גם מלך, והוא... מולך אחרי מנשה, ואחרי מנשה מלך 55 שנה, אמון בנו שנתיים, אחר כך בא יושיהו, והוא גם חוזר בתשובה ומתקן ומשפץ את בית המקדש באותה מחצית שקל, וגם הוא קורת ברית. ודבר שלישי, יש דומה בזמן נחמיה. נחמיה בבית שני, כשהם באים לשקם את הבית, לפני לבנות אותו,
אז כתוב שהם הוסיפו על מחצית השקל. למה? כי בלא אנשיה מעט אנשים והרבה עבודה. אז כתוב, והעמדנו עלינו מצוות לתת עלינו שלישית השקל בשנה לעבודת בית אלוהינו, הכוונה תוספת. כן? וגם הם באותו מעמד כורתים ברית. ממש כמו שכתוב על יושיהו. שכתוב, ויעמוד המלך על העמוד ויכרות את הברית לפני השם. אז כתוב שגם אצל נחמיה, לא המילה ברית, אבל בכל זאת אנחנו כורתים אמנה. וכאילו אוספים, מחדשים את הברית, את אותה הברית אבות, מחדשים באמצעות מחצית השקל. מה הפירוש? אנחנו אמרנו שמחצית השקל זה בשביל לחדש את התרומות, לחדש את המקדש. זה גם לחדש בתוכנו את הברית. אחרי שהתגיה השכיחה את ברית אבות, בא יואש מחדש אותה. אחרי שמנשה משכיח ברית אבות, בא יושיהו ומחדש אותה. אחרי שבגלות בית ראשון נשכחת ברית אבות, אנשים חוטאים, עובדים עבודה זרה, נחרב הבית, בא נחמיה ומחדש אותה. מחדש אותה ומסיר את האנשים הנוכריות, מחדש אותה ומתחילים לשמור שבת, וכן על זה הדרך, וגם את העניין הזה. אז יש משהו של התחדשות בכל פעם שיש את מחצית השקל, וההתחדשות היא כמובן של חיים. הזכרנו שיש כוח במחצית השקל להסיר את המגפה. אז ברוך השם צריך להזכיר ולומר, בדורנו, כל הקורונה וזה, על פי הגדרות ההלכה לא נקרא מגפה. צריך להיזהר, יש הרבה דברים, אנחנו תכף נדבר על ההלכות האלה, אבל צריך לדעת שאחד הדרכים לעצור אותה, זה כמו שאמרנו מחצית השקל, ויש עוד כמה וכמה תיקונים. מה התיקונים? אז הזכרנו, רק רוצה להזכיר מה שאמרנו בעבר, הזכרנו קודם כל שיש סגולה לקרוא תיקון הקטורת, פיתום הקטורת. כך כותב האדמו"ר הזקן בשולחן ערוך הרב, והאדמו"ר בעל התניא, שטוב ללמוד בכל בית כנסת פרשת הקטורת. מה זה ללמוד? לא רק לקרוא, ללמוד. מה זה צורי, מה זה ציפורן, מה זה חלבנה, מה זה הלום הרגליים מפינלה, תלמוד, תלמוד את ההלכות, מה זה? זה סגולה. יש מי שאומר שצריך להתפלל פתאום הקטורת. מה פירוש להתפלל? אז מביאים מתרגום יונתן, שכתוב, וקם לאהרון בצלויה, במצא, כשהאהרון הולך עם הקטורת לכפר על העם, כן? כתוב בתרגום שהוא התפלל, ועבד מחיצותה במחתייתה בין אמתיה ובין חייה, והתקל המותנה. זאת אומרת, אהרון הולך עם הקטורת ומתפלל. לכן אנחנו לא רק קוראים את הקטורת, אלא אומרים, אתה הוא השם לכן, יש כתירו ותנפון וסמים, ואומרים, ריבונו שלם, תחדש עמנו כקדם. אנחנו לא רק קוראים אותה, אלא מתפללים יחד איתה. ומארי אנגל כותב, בשם המביט, דבר מעניין, הוא אומר, שבזמן שהיה בית המקדש קיים, אז לא רק היו עושים קטורת בבוקר או בערב, או ביום כיפור, אלא קטורת היו עושים, אם היה חלילה צרה או דבר אחר, גם היו עושים קטורת. כמו שאהרון עושה את הקטורת, בשליחות משה רבנו ותעצר המגפה, גם בדורנו זה ככה. אז אחד אמרנו, זה קטורת. שניים, אמרנו מאה ברכות, הזכרנו את זה פעם שעברה, שאדם יקפיד על מאה ברכות. יש עוד תיקון, שלישי, שכתוב בשו"ת שיח יצחק, הוא מובא בספר שערי ירושלים, שכן עשו בצפת, תיבנה ותיכונן, שעשו ליתומים ויתומות חופות בין הציון של רבנו הארי ורבנו בית יוסף. כי קבלה בידם זאת הסגולה. ושר המוות הזה. הוא אומר, עשו חתונה ליתומים ויתומות, וזה היה בין הציון של רבי יוסף קארו לציון של הארי ז"ל, בתוך בית עלמין, וזה עצר את המגפה. מי שרוצה סגולות, הנה סגולות. כן? יש, מופיע במחזורים של פסח בשם מארי אסטרופולי, לקרוא מהם בית מסעות, זה גם סגולה לעצור את ה... שלא יבוא.
יש בגמרא סיפור מעניין, שני סיפורים, ממש מרתקים. הגמרא אומרת, בסורה אבת דברתה. היה בסורה דבר לא עלינו, אבל בשביבות הדרב לא אבת דברתה. בשכונה של רב לא היה דבר. סברו מיני, משום דזכות הדרב דנפיש. חשבו כולם למה אין דבר בשכונה של רב. כי רב צדיק, התחזנו בחלמה, נראה להם בחלום, רב דנפיש זכות תובנה, מילתא זוטרא לגבי רב. רב הוא צדיק גדול, בשביל לא לעצור את המגפה הזה בקטנה, כן? אלא משום מה הוא גבר דשייל מרה וזבילה לקבורה. בגלל אותו אחד שהיה עושה חסד ומשאיל לאנשים, מעדר וכל הכלים כדי לעזור לאנשים לקבורה. זה הסיבה שבאותה שכונה לא היה מגפה. אז יש מפרשים, מה זאת אומרת, למה רב זה לא, כותב אחידה, למה הגמרא מסבירה? אומר, אנשים יגידו, טוב, רב צדיק, אני איפה רב? אמרו לו, חביבי, אתה בעצמך גם יכול לעצור. אם תעשה חסד. אל תגיד, אם אני הייתי כמו, אתה לא כמו הרב עשה לי, אז אתה לא. נכון, אתה לא כמו, הגמרא אומרת לך, אתה לך, לא, זכות של רב, כך כותב המהרש"א, הזכות של רב היא עשתה שיהיה אדם כזה, והאדם הזה הוא זה שבזכות החסד שהוא עשה הצליח לעצור את המגפה באותה שכונה. יש בגמרא עוד סיפור, בדרוק רט, קרט זה עיר, כן? אבת דלקטה, היה שריפה. ובשביבות הדרבונה לא אבת דלקטה, השריפה לא הגיעה לשכונה של רבונה. סבר מיני, כולם חשבו, למה השריפה לא הייתה בשכונה של רבונה? משום שרבונה הוא צדיק גדול. התחזנו בחלמה, כולם ראו בחלום, זה קטן על רבונה. היזוטרתה לגבי רבונה, אלא משום היית איתה, דמחמם את תנורה ומשלה לשביבותה. בזכות האישה הזאת שהייתה דואגת להכין תנור חם, כי בתקופה היא כנראה שזה לא היה דבר מצוי, והיא הייתה לוקחת את התנור, מסיקה אותו באש, כל מי שרוצה לאפות את החלות לשבת, ליום חול, יש לך תנור, את יכולה לאפות. עשתה חסד שכונתי כזה. אומרת הגמרא, בזכות החסד השכונתי של אותה אישה, השריפה לא פגעה באותה שכונה. אז שוב, כמו שמפרש אחידה ומסביר המהרש"א, זה ברור שזה בזכות רבונה. אבל מה הייתה הזכות של רבונה? שבזכותו יש אנשים צדיקים, יש נשים צדקניות, שעושים חסד, ובזכות החסד הזה נעצרת המגפה, ואז זה מלמד אותנו, אומר האחידה, שגם אנחנו יכולים, לא רק אנשים רבי מעלה יכולים במעשיהם לעצור דברים כאלה, אלא גם אנחנו יכולים כאלה לעשות. דבר מעניין מביא גאון וזון ותפארתנו, החידה, בן איש חי, בספר בני בן יהודה, הוא אומר שיש סגולה לכסות את הפנים בזמן מגפה. שבת דף פי, מי שרוצה להסתכל. עוד יש, כתוב בזמן המגפה שהייתה בימי דוד המלך, הגמרא אומרת את זה, הזכרנו את זה פעם שעברה, לעולם אל תהיה ברכת ידיעות קלה בעיניך, שהרי שני גדולי הדור ברכו משני ידיעות ותקמה בידם. ומי זה? דניאל ודוד ודניאל. אז את דוד בירך ערבנה ואמר לו, השם אלוקיך ירצך, ונעצרה המגפה. זאת אומרת, גם ברכת ידיעות יכולה להועיל לעצור מגפה. יש עוד דבר שנזכיר אותו. הגמרא, התורה אומרת, מזכירה את יש שלוש מגפות שמוזכרות בתורה. אחת אחרי חטא המרגלים. זאת אומרת, אם אתה רוצה תיקון, אז תדבר טוב על ארץ ישראל. אחד אחרי קורח, כן? אז אם אדם רוצה לעצור, הפתרון הוא להרבות שלום. ואחת אחרי בנות מואב, כן?
אז אם אדם רוצה לתקן, צריך לעצור כל דבר שקשור לקלקול של זימה. זאת אומרת, אלה התיקונים שאפשר לעשות כדי לעצור את המגפה. אבל אמרתי לכם מקודם, אנחנו ברוך השם לא במגפה. הזכרתי את כל הדברים האלה, כדי שאדם ידע שכשהוא נותן מחצית השקל, הוא עושה כל מה שהוא עושה, יש לי איזו סגולה גדולה מאוד, גם מהמחלה וגם מהחיזבאללה וגם איראן וגם מכל המרעין בשין שחושבים עלינו לחלוטנו. כשאדם עושה את זה, ידע שיש איזו סגולה עצומה לכל הדברים האלה וכל הדברים שהזכרנו אותם קודם. למה אמרתי לכם שאין מגפה? כי הגמרא אומרת כלל. רב היה מזכיר את מה שאני אומר לכם עכשיו, מזכיר אותו הרבה פעמים. יש, הרמב״ם כותב את זה, אבל זה גם מופיע, כן? כשם שמתענים ומתרעים על הגשמים, כך היו מתענים על שאר צרות. מה? למשל, קוטים שבא לאורך מלחמה עם ישראל, לדוגמה, או ליטול מהמס, או רוצים לקחת חלק מארץ ישראל. כן? בא מישהו, יכול להיות נשיא מאמריקה, או אום, או האיחוד האירופי, לא יודע, רוצים לקחת חלק מארץ ישראל, או לגזור עליהם צרה אפילו במצווה קלה, הרי אלו מתענים ומתריעים עד שירחמו. ואם זה עיר אחת, אז אם, מה זה מתענים ומה זה מרעים? מתענים, תענית. מרעים, תוקעים בשופר ובחצוצרות. למה כתוב שיש תבוא מלחמה בארצכם, על הצר הצורר אתכם, והראותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם ונושעתם אויביכם. אז אומרת המשנה במסכת תענית, שבכל עיר שיש מצוקה כזאת, מתענים ומתריעים, גם תענית וגם תרועה, כן? וכל הערים שסביבותיהם, מתענים אבל לא מרעים, אלא אם כן, באו לעזור להם. אז כשהם באים לעזור, הם גם מתענים וגם תוקעים בשופר כדי לעזור. והרב עליו השלום, אם אתם זוכרים, הרב אליהו, וגם חכם יהושע בן שושן, אחרי שהרב אמר, אז הוא התחזק בעניין הזה, שבכל פעם שיש תפילה כנגד, רוצים לקחת את ארץ ישראל מידינו, או זה כל צרה אחרת, הרב היה מביא חצוצרות ותוקעים. למה מביא חצוצרות? כי הרב היה מזכיר את הרמב״ם. הרמב״ם אומר, מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה אף לא תבוא לציבור. כלומר, על הצר הצורר אתכם. כל דבר שיצר אתכם כגון דב, בצורת, דבר, הרבה, זעקו עליהם ויראו. ודבר זה מדרכי התשובה. שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו, ידעו הכל בגלל מעשיהם הרעים ורע להם. ככתוב, אמונותיכם מתו אלה. וזהו שיגרום להסיר הצרה מעליהם. אבל אם לא יזעקו ולא יריעו, אלא יאמרו דבר זה ממנהג העולם, אין מנהג. יראה לנו, וצרה זו נקראתי, הרי זה דרך אכזריות וגורם להם לדבק עם מעשיהם הרעים. זאת אומרת, אם אדם אומר, זה מקרה, טבע, יש וירוס, זה אכזריות. למה? כי אדם לומד, לא לומד לתקן את עצמו, לא לומד לתקן את הדברים האלה. ותוסיף הצרה, צרות אחרות. לכן צריך להתענות ולהריע כדי להבין, יש את הווירוס, אבל מי שמביא אותו, זה לאדם צריך לחזור בתשובה כדי להסיר אותו מעלינו. תמה מגן אברהם, למה לא תוקעים בחצוצרות בימינו? אז הוא אמר סברה, כל מיני סברות, הוא נשאר, הוא אומר, למה? כי אין תענית ציבור בבבל. בחוץ לארץ, הוא אומר, לא תוקעים בשופר. וככה, תרצו האחרונים שכתוב, וכי תבוא מלחמה בארצכם, אז רק בארץ ישראל. אז לפי התירוץ של המגן אברהם, והתירוץ הזה, זה שלא תקעו באירופה, כי זה לא בארצכם. אנחנו בארץ ישראל, צריכים לתקוע. לכן הרב אמר, צריכים לתקוע. ויש שכתבו שלא תוקעים בחצוצרות, לא, מכיוון שזה לא אנחנו תחת שלטון הגויים. טוב, זה היה נכון עד תשח, מה בדורנו? לכן הרב עליו השלום היה אומר שבדורנו צריך כן לתקוע בחצוצרה. ובכל מקרה,
אומר השולחן ערוך, אחד מהצרות שעליהם תוקעים ומריעים זה מגפה. מה ההגדרה של מגפה? איזו היא מגפה? עיר שיש בה 500 איש, רגלי. מה זה רגלי? אנשים שמסתובבים. זאת אומרת, איך אתה מחשב? אתה מחשב, לא מחשב אנשים שנמצאים בבתים, אלא אנשים שמסתובבים ברחובות, יוצאים, נכנסים, כן? ויצאו ממנה, לא עלינו, שלושה מתים ושלושה ימים זה אחר זה, הרי זה דבר. אבל זה כמובן חשבון. על כל 500, שלושה אנשים יום אחרי יום. שלושה ימים זה נקרא מחלה. או 1,000, שישה אנשים. ואם יש לך 10,000, אז זה כמה? 60 כל יום. יש לך 20,000, 120 כל יום. שלושה באותו יום? לא. יום אחרי יום. הגמרא אומרת, אם שלושה באותו יום זה מקרה. רק אם יש יום אחרי יום, כל יום אחד, לכל 500. לכל 500 לא איש שגרים בעיר, אלא 500 איש שמסתובבים בעיר. לא הילדים, לא הזקנים, לא הנכים, אלא 500 אנשים מסתובבים בעיר. אם על כל 500 שמסתובבים בעיר יש כל יום אחד, כן? במשך שלושה ימים רצופים, זה נקרא מגפה. אם יש 1,000, יש שניים ביום. לפי המספרים שיש היום, זה לא מגפה, כן? זה לא נעים, זה צריך לטפל בזה, צריכים כל הדברים אחרים לעשות, צריך להשתדל שלא יגיע, אבל זה לא הגדרה של מגפה, באמת ראיתי שגם כן על פי ההגדרות של האום, זה עדיין לא נקרא מגפה, נזהרים שלא נגיע לשם, לכן עושים כל המאמצים כדי שזה לא יקרה. ואם יש בארץ אחרת מגפה, האם גם בארצות אחרות מטענים שמה זה תהיה מגפה עולמית, כן? אז הגמרא אומרת שיש שני סוגי צרות. יש צרה אחת, נגיד רעב, שידפון, ירקון וכו', ויש נגיד מכת הרבה. מכת הרבה זה בהגדרה ההלכתית נקראת מכה מהלכת, כן? מה זה מכה מהלכת? הרבה היום נמצא פה, מחר נמצא שם, כן? אם יש מכת הרבה וזה במסלול, העיר שלנו במסלול שלו, גם שזה עדיין לא הגיע, זה נקרא מכה מהלכת, ומכיוון שזה נקרא מכה מהלכת, למרות שיתנו יגע כבר מטרים, כבר צמים, כבר מטענים, כן? נקרא לכם את הלשון של, של המשנה, וככה גם כן בהלכה, על אלו מטריעים בכל מקום, על שידפון והירקון והרבה והחסיל והחיה רעה והחרב, מטריעים אליהם מפני שהיא מכה מהלכת. כן? מעשה שירדו זקנים מירושלים לעריהם וגזרו תענית על מה שנראה, שידפון באשקלון. ועוד גזרו תענית, על שאכלו זאבים שני תינוקות בעבר הירדן. מזה למדו הלכה ואומרת כזאת, יקרא לכם את ההלכה. אמר לשמואל, אמרו לו לשמואל, איקה מותנה בי חוזאי. יש מגפה בעיר שנקראת חוזאי. גזר תענית בעיר שלו. אמרו לו, ואמר רחק, העיר הזאת רחוקה? למה אתה גוזר פה תענית? הרי אמרנו רק הערים הקרובות, למה אתה גוזר? אמר לו, לקמברה אחא דפסיקלה. אין מה, אז זה לא, אין איזה מחסום. אנשים עוברים מעיר לעיר. אז כן, במקרה שעוברים מעיר לעיר, אז אם יש בעיר אחת, אנחנו כבר נזרים. כן? עוד מספר את הגמרא, אמרו לו לרב נחמן, שהיה בבבל, יקמותנה בארץ ישראל, יש מגפה בארץ ישראל. גזר תענית. אמר, אם גבירה לוקה, שבחה לו כל שכן. אם ארץ ישראל שהיא נקראת גבירה, יש שם חלילה מגפה, אז בבל שהיא השבחה לכל שכן, מקשה הגמרא ואומרת, הסיבה שהוא גזר, בגלל גבירה ושבחה, משמע שאם מדובר בשתי ערים בבבל, אז לא גוזרים אחת לשנייה, אז למה שמואל כן גזר? אומרת הגמרא, פה יש שיירות, פה אין שיירות. זאת אומרת, אם יש, איך קוראים לזה היום? סגר.
לא נותנים לטיסות להגיע מסין לארץ ישראל. אז גם אם יש חלילה מגפה בסין, אתה לא חייב לצום. אבל אם לא היה סגר, ויש טיסות ממקום למקום, אף על פי שהמגפה בארץ רחוקה, אם אתה בקשר של שיירות או של מטוסים במקרה שלנו, כן? אז זה נקרא מכה מהלכת, ועל זה גם עושים צום. אז כמו שאתם רואים, אנחנו לא צריכים לצום. לא צריכים לצום, לא צריכים להטריע. מכל הסיבות, כי ברוך השם, יש אחריות, כן? יש ממשלה שמטפלת, שסוגרת את הגבולות, שלא מטפלת, שזה לא יתפשט ולא יתפרץ. באמת צריך לדעת שאנחנו ממש חיים בדור שזה ברכה. היו דורות שזה היה פשוט נורא. אני פעם קראתי את התיאור של העלייה של אור החיים הקדוש לארץ ישראל. לקרוא את זה, זה פשוט מזעזע. למה? הוא יצא ממרוקו בדרך לארץ ישראל, בשנת תפקוף בערך, כן? לפני 280 שנה, ולא הרבה זמן, זה לא 280 שנה. וכדי להגיע לארץ, הוא היה צריך ללכת ברגל, כנראה לאלג'יר, מאלג'יר באונייה לאיטליה, מאיטליה באונייה למצרים, ממצרים באונייה לאקו, באקו ליפו. ככה, מה לעשות, זה מה היה. ובכל עיר שהוא מגיע אליה, בכל עיר שהוא מגיע אליה, יש מגפה. פשוט מגפה, בין אם זה באיטליה, בין אם זה במצרים, בין אם זה ביפו. ובכל עיר שיש מגפה, עושים סגר. לא נותנים לאנשים לצאת ולבוא. ולמרות שהדרכים יהיו סוכנות, הוא עובר ממקום למקום ואומר, אני לא אוותר על ארץ ישראל. אז בכל מקום שיהיה סגר, הוא מחכה מחוץ לעיר, ומחכה שהמגפה תעבור, ולכן הדרך לוקחת לו כמה שנים. אבל הוא לא מוותר. הוא באמת, מבחינתנו, אחד מהפורצי הדרך החשובים לארץ ישראל, ובמיוחד לירושלים. כי ההתיישבות הראשונה בירושלים, הישיבה הראשונה בירושלים, זה הישיבה שלו. הוא פותח את הדלת, הוא מצליח לשבור את כל המרעין בישין, את כל הקליפות האלה, את כל הסיטרה אחר שעומדת בשערי ירושלים, והוא מצליח בכוח הקדושה העילאית שלו, הוא מצליח לסלק את הסיטרה אחר שבשערי ירושלים. אבל הסיטרה אחר הזאת עשתה לו בדרך הרבה מגפות. פשוט זה היה צרה צרורה, אנחנו פשוט לא מבינים את גודל הזכות שאנחנו חיים בדור הזה, שברוך השם יש עולם שלם שמתגייס לעצור את המגפה. זה פשוט דבר שלא היה, לא היה בעולם. כל אחד היה דואג לעצמו. התוצאה הייתה חורבן. כשהיה מחלת הדבר השחור באירופה, אומרים שבין שליש לחצי אירופה נכחדה. זה דבר נורא. ויש, נקרא לכם, יש בשו"ת שבות יעקב, שואלים אותו שאלה על מישהו, לא עליכם, נפטר, ולפני פטירתו ציווה לתת את הכסף שלו בשביל פדיון שבועים. אבל לא עליכם, הייתה שם מגפה. ושאלו אותו, האם אפשר להשתמש בכסף הזה להציל אנשים שנפגעו מהמגפה? אז הוא אומר, בשנת תאג היה דבר. הוא אומר, והיהודים, ברוך השם, בזכות שהם נוטלים ידיים, בזכות שהם נותנים ידיים בבוקר, אחרי השירותים, ומקפדים על כשרות ועל ניקיון ועל טהרה ועל קדושה, ולא אוכלים נבלות ולא טרפות ולא שקצים ולא רמסים, הדבר לא פגע בהם. אבל פגע בגויים, ופגע בהם קשות. הוא אומר, והגויים, במקום להגיד ליהודים, איזה צדיקים אתם, בואו נלמד ממעשיכם, אמרו, אתם אשמים. אתם הרעלתם את הבארות, אתם הבאתם את הדבר, אנחנו הבאנו את הדבר, אנחנו, אם כולם היו נוהגים כמונו, לא היה אפצ'י אחד, לא הייתה שפעת בכלל. אנחנו הבאנו את המחלות, אתם הבאנו את המחלות. אבל הגויים שלטו. כשהגויים שולטים, התוצאה היא ארורה. אז הוא אומר, מה שקרה פשוט, היו סוגרים את רחוב היהודים באין יוצא ואין בא. ובדוחק גדול על ידי השתדלות,
הניחו להביא להם צורכי מזון, אחרת היו קובלים אותם ברעב. ובאיזה מקומות הוצרכו ללך להתחבא ביער להביא מזון, והיו מופקרים למוות. הוא אומר, זה הדבר הנורא ביותר. כשיש לה גויים דבר, ועם הדבר גם טיפשות, במקום ללמוד מעם ישראל, הולכים להילחם בעם ישראל, אז יוצא מזה אסון נורא. יוצא מזה אסון נורא. אז הוא אומר, בגלל שזה כל כך קשה, המגפות בימיהם, אז הוא אומר, אפשר להשתמש בכסף הזה גם, הגם שהוא דיבר על פדיון שבויים, הוא אומר, היום דבר, היום, הכוונה בזמנם, זה גם פדיון שבויים, כן? כך כותב השבות יעקב. דבר מאוד מעניין, יש תשובה, גם אם זה בא? גם אם הכסף הזה בא לרפות גויים? לא, הוא לא דן בשאלה הזאת, הוא דן בשאלה לרפות את עם ישראל. אבל יכול להיות, מכיוון שזה, אם אתה לא מטפל בזה, זה בסוף עובר מאחד לאחד. יש הלכה שאומרת, יש שני דרכים שמופיעות בשו"ת מהר"ל, כן? על התמודדות עם מגפה. יש פסוק אומר שבא השם לנגוף את מצרים, אז אומרת הגמרא, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. אומרת הגמרא, למה? מכיוון שניתנה רשות למשחית להשחית, אינו מבחין מצדיק לרשע. פירוש, הקדוש ברוך הוא ירד לנגוף את מצרים, אז הוא נוגף רק את המצרים. אבל מכיוון שיחד עם הקדוש ברוך הוא יש משחיתים שמשחיתים, והם לא מבחינים מצדיק לרשע, אם יש וירוס הוא תוקף את כולם, כן? לכן, אתם תיכנסו לתוך הבית ואל תצאו ממנו. אז נשאל המהר"ל, מישהו אמר לו, לפי זה, כשיש מגפה, אל תברח מהעיר. תתחבא בתוך הבית שלך. כן? למה? כי הגמרא אומרת, שב שני אב ומותנה, ואיני שבלוזים ללא שחיד. יכול להיות 7 שנים לא עלינו מגפה, ומי שלא הגיע זמנו לא ימות. אז אומר, אם ככה, אין תורך לברוח. אז הוא אומר לו, לא, זה לא נכון. יש צדיקים מיוחדים. אלה, גם כי ילך בגלל של מוות, לא יקרה לו כלום, לא יירא רע. שום דבר. יש גמרא בסיפור על חכם אחד, שהיה הולך ויושב במצורעים ומחבק אותם, ולומד אותם תורה. אמרו לו, אסור, זה מדבק. מדבק. אמר להם, תורה, אגון למגלה ועצו למצלה. אמרת הגמרא, זה מיוחד במינו. זה כמו יושב בסתר עליון. הוא שחל בפתן תדרוך, אף אחד לא עשה לו כלום. כמו רבי חנה בן דוסה, ששם את הרגל שלו על פתח החור של הערוד, הנחש, הנחש נושך אותו והנחש מת. עד שכולם אומרים, אוי לאדם שפגש אותו הערוד, ועוד להרוי שפגש אותו רבי חנה בן דוסה. ככה אומרת הגמרא. יש צדיקים מיוחדים שגם אם הם נמצאים בתוך התופת, לא קורה להם כלום. אם נכנסים בתוך הגיהנון, מציינים להם את הגיהנון. אבל רוב בני אדם לא ככה. איך נאמר בעדת קורח? סורו נא מעל האנשים הרשעים האלה. פן תשרפו בכל חטאתם. אדם שהוא לא במדרגה הזאת, אוי לרשע, אוי לשכנו. מה שנאמר, אינו מבחין מצדיק לרשע, הכוונה מצדיק קטן, לא צדיק גדול. צדיק גדול לא קורא לו כלום. אפילו יהיה בתוך התופת לא יקורא לו כלום. אבל צדיק בינוני, כן יש לו. לכן אומר המהר"ל, עדיף לברוח. למה? כי לפעמים נגזר על עיר. וגם הוא אומר, הפחד יכול להרוג את האנשים. יש אנשים שמתים לא מהמחלה, מתים מהפחד. כן? אומר לכן אומר המהר"ל, אם אתה יכול לברוח, תברח. כן? והגמרא אומרת, לעולם לא יעמוד אדם במקום סכנה. שגם אם ניצל,
מורידים מזכויותיו. וכאן הוא כותב המהר"ל, ראיתי גדולים שהלכו למקום אחר. אבל, זה מתי? לפני שהמגפה מתפרצת. אז איך שהיא מתחילה? ברח. אבל מה שכתוב שאנשים צריכים להיכנס לתוך הבית, שכתוב, נקרא לכם את הפסוק, זה מה שאמרתי לכם מקודם. דבר בעיר, כנס רגליך. מה זה כנס רגליך? כנס לתוך הבית. אל תצא מהבית, כנס לסגר. שנאמר, ואתם לא תצאו עם איש שפתח ביתו עד בוקר. ואומר עוד, לך עמי בוא בחדריך וסגור דלתיך בעדיך. ואומר עוד פסוק שלישי, מחוץ תשקל חרב ומחדרים אמה. והגמרא מסבירה ואומרת, למה צריך שלוש פסוקים? למה גם זה וגם זה וגם זה? אומרת הגמרא, מהפסוק הראשון, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, אתה לומד שבלילה לא יוצאים מהבית. אבל ביום אולי מותר, בא הפסוק השני ואומר, לך עמי בוא בחדריך וסגור דלתיך בעדיך. זה פסוק בישעיהו. אבל אולי זה רק במקום שבפנים אין סכנה, אומרת הגמרא לא, אפילו אם מחדרים אימה, אפילו גם בתוך הבית יש סכנה, עדיין בחוץ יותר מסוכן. כן? למה אנשים לפעמים אומרים, אולי נשב ביחד, נשב בצוותא, יהיה בסדר? לא. עדיף להיות בנפרד, לא ידבק מאנשים. באמת, שאלו אותי כמה שפעמים אנשים בימים האחרונים, האם מותר ללכת לחתונה. אמרתי, מותר, אנחנו לא נמצאים במגפה. מותר לנסוע לחוץ לארץ, אתה צריך לנסוע, עשה. אין שום לנסוע לחוץ לארץ. מישהו אמר לי, הגיע אליו אורח מטקסס. אמרתי לו, מה היה בטקסס? אמרתי לי, בטקסס מישהו נפטר מקורונה. אמרתי לו, טוב, מה זה קשור? אז איש בטקסס יש שם כמה מיליוני תושבים, אז כל מי שמגיע משם הוא פגום, הוא בסכנה, זה לא דבר נכון. איך אומר המהר"ל? לפעמים הפחד יכול להרוג. ואסור אדם להפחיד את עצמו. כך כותב הרמח"ל במסילת ישרים, מכללי הזהירות, לא להיזהר יותר מדי. זה כללי הזהירות. במקום שיש סכנה, אז סכנה, תיזהר. אז ברוך השם, יש לנו ממשלה טובה, והיא דואגת שלא יהיה בעיות, והקדוש ברוך הוא יעזור להם שימשיכו. לא, לשמור על עם ישראל שלא יהיה שום בעיות. הכל יהיה בסדר. אז הכלל הוא שהציבור צריך לדאוג, להיזהר, להישמר, אבל לא פאניקה. ולכן אומר המהר"ל, לפני שזה מתפרץ, לך לעיר אחרת. כשזה מתפרץ, תיכנס לתוך הבית, מביא לזה את המקור. ועוד אומרת הגמרא הרבה, בעידן ריתחה, אבי סחר קווה. פירוש, היה סוגר גם את החלונות. למה? שהפסוק אומר, כי עלה מוות בחלוננו. זה מאוד מרתק הדבר הזה. כמו שאנחנו כולנו יודעים, כל ההכרה של הווירוסים, ושל החיידקים, והדרכי ההדבקה, בעולם זה חדש. העולם רק במאות השנים האחרונות למד את כל המושגים האלה, ואת כל ההבנה שאיך מחלות עוברות ממקום למקום. לא ידע איך זה. והיו תקופות שהיו בבתי חולים, מי שהיה מעביר המחלות הגדול ביותר והמדביק הגדול ביותר, זה הרופאים שהיו עוברים מחולה לחולה, והם מעבירים את החיידקים מחולה לחולה. והמקום הכי מסוכן שהיה בעולם זה היה בית חולים. וכמה שהיו מסבירים להם, תסתכל מה אומרת ההלכה, תראה מה אומרת בגמרא. הם היה להם ג'וק בראש. זה נשמע, אתה שומע את זה היום, אתה אומר, איזה זכות להיות יהודי. שאתה נולד לעם שלפני 2000 שנה כבר יודע את כל כללי הזהירות ממגפות. אני לא יודע אם אתם יודעים, בתקופת המלכים הגדולים של צרפת, לואי ה-13, ה-14, ה-15, הסימן לאצילות, מה זה?
שאדם לא מתרחץ. כן? בעיניהם להתרחץ זה לנחותים. האצולה, המלוכה, החשובים, מה פתאום להתרחץ? לא יודע מי אפשר לברך לידם איזה ברכה כלשהי. לא, זה נשמע הזוי. אתה אומר, מה אתם משוגעים? אתם נורמלים. אתם לא יודעים איזה מחלות זה מביא, ואיזה מגפות זה מביא, ואיזה ריח זה עושה, ודחילק, קצת שכל, תסתכלו על היהודים, תלמדו מהם. איך שהם כל שבת מתרחצים, ואיך שהם טובלים כל יום, מי שמחמי הדר, ואתה לא, תלמד, תסתכל, אתה לא מבין, אתה לא רואה שלא מגיעות להם המגפות. אבל זה לא, לא נדבר אתכם לפני 2,000 שנה או 1,000 שנה, עובדי אלילים. נדבר אתכם על אירופה לפני 300 שנה, 400 שנה. צרפת, ארץ השמש העולה. הנה, תראה מה רבא עשה, תלמד. עוד אומרת הגמרא, בזמן שיש דבר, אמרנו אין, אנחנו לומדים את ההלכות כדי שלא יהיה. לא ייכנס אדם יחידי לבית כנסת, שמלאך המוות מפקיד שם כליו. ואני מילה אחד, לא קרו בדרדקה. אם ילדים לומדים שם, הם מסלקים את הקליפה שנקראת מלאך המוות. מסלקים אותה, כן? ולא מצלו בעשרה. כשמתפעלים עשרה, הם גם כן מסלקים את הקלקול הזה של מלאך המוות. פשוט מסלקים אותו. ומכאן כותב המעריל שהזכרנו אותו קודם, אומר שאלה מעניינת. אומר, מה קורה? שאלה כלכלית. אומר, ראובן עבד אצל שמעון. כן? לא, עלינו הייתה מגפה. ואותו ראובן ברח. ברח מהעיר. ושמעון בא ואומר לו, ברח, אתה תשלם. יש היום סביב המגפה בסין הרבה שאלות כלכליות, כי המגפה גורמת משבר כלכלי גדול, כן? מה הדין? חברת אפל, הזמינה מחברות בסין אייפונים, כן? החברות בסין לא יכולות לייצר. החברה, אפל אומרת, גרמת לי הפסד של מיליארד דולר, תשלמו. צריכים לשלם או צריכים לשלם? אומר על זה המהריל, הוא לא מדבר על הסיפור הזה, אבל הוא מדבר על כללים אחרים. הוא אומר, יש כלל, כלל הגיוני. הוא אומר, מה הדין אם מלמד, כן, תלמוד תורה, מלמד תלמוד תורה, שכר אותו בעל הבית, ללמד את הילד שלו, ולא הלכה מהייתה מגפה, והילד יחד עם האבא ברחו. והמלמד נשאר מובטל, אומר המלמד, אתם ברחתם, זה בעיה שלכם, תשלמו את הכסף שלו, שכר לימוד. כן? אז הוא אומר, הוא לא חייב. למה הוא לא חייב? מכיוון שחלק מכללי ההתעסקות היא שכשיש מגפה, יוצאים מהעיר. זה כמו שכותבים היום בחוזים, אם קורה אסון, מלחמה, משהו לא צפוי, לא הגיוני, החוזה לא תקף. זה חלק בסיסי בחוזים, כוח עליון. יש דבר כזה, אתה לא יכול להדיל, אומר המעריל, אתה לא יכול לדבר אותו. מה, הוא אשם, הוא ברח כי הוא לא רוצה לשלם לך את הסכום, הוא רוצה ללמוד את זה, הוא רוצה שתלמד את הבן שלו תורה, הכל בסדר, הכל טוב ויפה. אבל חלק מהחוזה, אפילו אם הוא לא כתוב בחוזה, הוא חלק מהחוזה. הוא אומר, אם הווה בעניין זה שבעל הבית והמלמד, לא הווה ללעסוק כדעתיו, לא יכלו בכלל לחשוב שזה יבוא. בשעה שהם חתמו את ההסכם ביניהם, חתמו את החוזה, לא חשבו על זה בכלל. כגון שהתחיל באמצע הזמן פתאום, אותו מגפה, ובכל פרוואה לא היה דבר בעת הסחירות. אז אומר, אנא מפסד את המלמד. זה ההפסד של המלמד, כי אומר האבא והבן, זה שהלכנו ולא עמדנו בהסכם, כי קרה אירוע בלתי צפוי,
זה לא נקרא שזה חובה על, על המלמד לשלם, ולכן במקרה כזה הוא לא צריך לשלם, או כמו שאמרנו מקודם, אני לא בא לפסוק עכשיו בין החברה היפנית לחברת אפל, ידונו, נבוא, נדבר. כי בדיני ממונות צריך לשמוע שני הצדדים, וזה הכל מורכב, אבל את הכלל היסודי של הדיני ממונות שנובעים מתוך המציאות הזאת, אנחנו לומדים מתשובת המהר"ל, שוב, שהייתה לפני כמה מאות שנים. יש עוד שאלה מעניינת, כותב אותה הרב הרצוג. הרב הרצוג זה שהיה האבא של נשיא המדינה, היה הרב הראשי לישראל, ברשות יחל יצחק, שאלו אותו הרב ורנר עליו השלום, שהיה אב בדין בטבריה. שואל אותו, האם מותר לחסן אנשים בחיסון בשבת? כן? האם דבר כזה מותר או אסור? אז הוא אומר, שבדורנו, המעבר בעיר, בין עיר לעיר הוא לא כמו שהיה בעבר. היום התנועה בעולם היא גדולה מאוד. בשונה מהעבר שהתנועה הייתה דלה, לבוא מסין לארץ ישראל, זה צריך כמה חודשים, על, או באונייה, או במי, מי נוסע, מי יכול לנסוע, באוניות, זה לא יכולות לעבור כאלה ימים גדולים. זה היה פשוט שיירות ארוכות שהיו עושים את הדרך כמה חודשים, וזה היה משהו סיפור גדול. אבל בדורנו זה כמה שעות טיסה, כן? מכל מקום לכל מקום בעולם. אז הוא אומר שכל ארץ ישראל אביה כאפרחיה אחת, כמו עיר אחת, ולכן זה תלוי ברופאים המומחים, שאם הם אומרים שעלול להתפשט וצריך לחסן את האוכלוסייה די זריקות, אפילו אם יש בהם מלאכה דאורייתא, אם לא נעשה בערב שבת, מותר בשבת. זאת אומרת, זה למעשה רפואה מונעת. כן? כל המחלה שהרסנתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך, תמיד הרב היה אומר, זה הרפואה הכי טובה. כן? לא רפואה שבאדם שוכב ואתה מקים אותו לרגליים, שאתה דואג שלא ישכב בכלל. זה הרפואה הכי טובה, זה הרפואה של הקדוש ברוך הוא. כי אני השם רופאיך, איך? כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, זה הכי טוב. אז אנחנו פה היום, כל ההתמודדות היא לעצור שחיות עבור המגפה, זה הרופא הכי טוב. וגם בשביל רפואה כזאת, שהוא רפואה מונעת, כן, זה נקרא, מותר לחלל שבת. לא רק כאשר זה כבר קיים, אלא אפילו זה עדיין לא הגיע. כך כתוב בשולחן ערוך לגבי נוכרים שצרו על עיירות של ישראל. אז כתוב שמותר להם לצאת בכלי נשק אפילו בשבת. אומרים שם המפרשים, הביא הרמה, ואפילו לא באו, אלא רוצים לבוא, גם אז אתה כבר רוצה בכלי נשק. וזה המקור לכל היתר שיש היום למשטרה, לצבא, לעשות סיורי קו. תגיד, מה אתה נוסע בשבת? כשיבוא המחבל, אתה תבוא. כשיבוא המחבל, כבר יהיה מאוחר. לכן אתה עושה את הסיור, מה שנקרא בט"ש, ביטחון שוטף, על הגבול לפני שהוא מגיע. אותו דבר, יש שאלה לגבי משטרה. האם מותר למשטרה לעשות סיורים, משטרת תנועה בכביש? שלא ייסעו בשבת. מה הם עושים בשבת? אני צריך לשמור אותם שלא נוסעים בשבת? כן? וגם, נגיד, נוסעים. אם יהיה תאונה, אני אעבור ויציל אותו. עם אמבולנס. איך מותר לך להסתובב על הכביש לפני כן? אז יש סקר שעושה בדיקה ומצא, שבכבישים, שבהם אין הידות בשבת, אחוז התאונות עולה, ואחוז לעלינו ההרוגים עולה. ובמקום שכן יש שני הידות בשבת, זה מגיע. שוב רפואה מונעת. אבל אני אומר לכם עכשיו, זה לא היתר לכל אחד לנסוע ברכב משטרתי בשבת, זה צריך דיון נקודתי לכל אחד, לצערנו, אין למשטרה חוקים מסודרים, המותר והמאסור בשבת כמו שיש בצבא. ובאמת הגיע הזמן ששר המשטרה החדש יעשה למשטרה נועל כמו שעושים בצבא. אבל בינתיים צריך לדעת שיש מה שנקרא רפואה מונעת, ורפואה מונעת היא, לכל הפחות במקרה של סכנת מחלה,
מותרת בשבת. היום חלק מהרפואה המונעת זה סגרים. מה זה סגרים? סגרים שאתה אומר, אדם שיש חשש כלשהו שמה הוא נדבק, אנחנו סוגרים אותו. סוגרים אותו, לא נותנים לו לצאת. הסגרים האלה זה רפואה מונעת. ורפואה מונעת, קודם לפי התשובה של הרב הרצוג, מותרת בשבת. כמובן, צריך אדם לעשות חכם. לא, אין שום צורך בשבת, תחלל שבת, כדי שהדבר הזה יקרה, אם אתה נערך נכון לפני שבת. אבל אם חלילה קרה דבר כזה בשבת, מותר. בשבת האחרונה, הרב ליצמן, שר הבריאות, ישב בבית שלו, שר שירי שבת, באמצע השבת, דופקים לו בדלת, מה קרה? אחד מאלה שבא מהאונייה היפנית, יסבר שהוא חולה בקורונה. ואם הוא חולה בקורונה, אז כמובן צריך לשמור על כל שסביבותיו. הוא באמצע השבת עצר את הכל, ונכנס לפעולה שכלולה גם בחילול שבת, כדי ליצור רפואה מונעת. אז לפי השוט של הרב הרצוג, הוא עשה כדין ועשה כהלכה, כי רפואה מונעת במקרים כאלה של עצירת מגפה לאומית מותרות בשבת. יש עוד הרבה הלכות שקשורות לנושא הזה. אנחנו נוהגים כמו דעת הרב עליו השלום, שאומר שכשאתה לומד משהו, ההלכות שאתה לומד יוצרות מלאכים שיוצרות את הכל. במיוחד שאנחנו נמצאים עכשיו ערב ראש חודש אדר, שבאחד באדר, אחד באדר, ראש חודש, משמיעים על השקלים, והשקלים שמשמיעים עליהם הם אלה שעוצרים את המגפה, כן? ולא יהיה בהם נגף יפקוד אותם. שבשעה שאנחנו נספרים ומביאים מחצית השקל, אנחנו עוצרים את המגפה. יהיה רצון שנזכה שאותה מחצית השקל תעצור מגפה מעלינו מעל כל בית ישראל, תשלח רפואה שלמה לכל חולי עם ישראל בכללם, לשי שמואל חיים בן רבקה, אל נרפן עליו, וכן יהי רצון, ונאמר אמן. ערב טוב, רק נודיע לציבור שוב פעם שנייה, כמו שהודענו לפני שבועיים, למי שלא שמע, על בית ההוראה החדש שהוקם בהדרכת הרב. רבנים יקרים של איגוד רבני הקהילות יענו לציבור לשאלות הלכתיות, כל שאלות שקשורות לנושאים של יהדות. הציבור מוזמן לפנות בדרכים, בכמה דרכים אפשר לפנות לבית ההוראה, אני מיד אציין, מענה מהיר ויעיל על ידי הרבנים, במקרה הצורך השאלות יועברו לרב על ידי רבני בית ההוראה, אז הציבור מוזמן לפנות בשמחה. מספר הטלפון של בית ההוראה 07-33-75-00-00, אפשר להתקשר למספר הטלפון הזה או לשלוח וואטסאפ לאותו מספר טלפון. אני חוזר שוב על המספר 07-33-75-4-0. יש גם קבוצות וואטסאפ, אפשר לפנות באימייל, כל הפרטים אפשר לפנות למספר טלפון, לפרטים נוספים או לקבוצות הוואטסאפ ניתן לפנות למספר טלפון של המזכירות 0584-525200. אני אחזור פעם שלישית על מספר טלפון של בית ההוראה למי שלא הספיק לרשום, 07-33-75-0000. חזקים וברוכים תהיו. רבי חיים ברק אשר אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.
אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אנחנו רוצים עכשיו, לא? אנחנו יוצאים, יוצאים מפה. התרמה לגמח זך שהוא משרת את תלמידי החכמים והלומדים והאברכים. אחי. כל מי שעושים, אנחנו נפסיק לו ברכה. מהר. וגם זה עושה פירות, וזה עושה פירות.